שלום אברהם. שלום. ברה? ברה. ברה ככה... השם חיבה זה ברה. אברהם זה מהבית. קראו אלבר, למעשה אלבר זה אברהם בעברית. והשם משפחה? ארגלג'י. ארגלג'י. כן. שמעיתים, בערבית אין ג' אז יש קו, אז קראו לנו ארקלג'י. הייתי כותב את זה בארקלג'י עם קו ולמד בג'ין. בעברית יש ג'. אם אני צריך לבקש ממך, לפני שאנחנו מתחילים לספר את כל הסיפור, זיכרון אחד מביירות, משהו ככה כילד, שנחקק בך חזק ואתה חוזר אליך כל... הילדות מעשה ברובע שלנו. מה? מה מיוחד בה? אנחנו הסתובבנו במידה מסוימת בחופשיות. בתור ילדים, גם מבוגרים וגם ילדים, הסתובבו במידה מסוימת בחופשיות. למה מידה מסוימת? תמיד זה, לא יודע, היהודים תמיד חששו שמה יקרה משהו. לך חששו? אמא שלך חששה? אני למעשה בן יחיד להורים. לא אחים ולא אחיות, להורים מבוגרים. אבא שלי נפטר אני חושב בגיל 70 ומשהו פלוס, או 80 פלוס, אני לא יודע, האמת לא יודע בדיוק באיזה גיל הוא נפטר, באיזה גיל הוא נולד גם כן, זאת אומרת, מתי הוא נולד, באיזה שנה הוא נולד. אמא שלי, אני יודע שהיא... רגע, מה שם אביך? שלמה. סלים. שלמה, סלים. סלים קראו לו שם? סלים, כן. ארגלג'י, ארגלג'י. כן. אמא שלי, לפי החשבון שלי, נולדתי כשהייתה בגיל 40. ומה שמה? ברטה. ברטה לבית? גרשון. ברטה גרשון. גרשון. זה למעשה הנישואים השניים של אבא שלי. האישה הראשונה לא הביאה ילדים ונפטרה. לא יודע, זאת אומרת, אני לא מכיר את הסיפור שלה ולא הצלחתי לדבר עם אבא שלי, כאילו על היסטוריה שלו ושל אשתו הראשונה או משהו כזה. כי הוא שמר את זה או לא? החינוך היה שונה בלבנון. בכלל, אולי בארצות ערב וכל מיני, החינוך היה שונה, הדיסטנס היה מאוד גדול בין ההורים לילדים, תלוי במשפחות מסוימות, כאילו, תלוי במשפחה, איך אז הוא היה בערך בין כמה כשאתה נולדת? מעל 70. לא, כשאני נולדתי, אני נולדתי ב-54, אני משאר לעצמי מעל 70 כשהוא נפטר. הוא נפטר, כשהייתי בגיל 13, הוא נפטר, והוא היה מגיל מעל 70, יכול להיות שהוא היה בן 60 כשאני נולדתי, או יכול להיות 65, 70, אני לא יודע, האמת, אני לא יודע, לא הצלחתי כאילו, באמת לרדת לעומק הדברים, זאת אומרת, החיים שלו לפני שהוא נפטר. אמא שלי, אני יודע שהיא נולדה במלחמת העולם הראשונה ב-1914, והיא נפטרה בגיל 54 פה בישראל. ואיך הם הגיעו אחד לשני? אז היא הייתה אשתו השנייה, אבל היא התחתנה בגיל מאוחר, אני מבין. נכון, כנראה, כן, כן. למה? לא יודע. היא ילידת ביירות גם כן? נכון, כן. ואבא? אבא יליד דמשק. בא מדמשק. אבל יש לנו תעודת זהות לבנונית, שונה מאנשים אחרים שברחו אבל המשפחה מגיעה מדמשק, כן.
משנים הרבה דורות? הרבה לפני, כן, אני לא יודע מתי הגיעו. אני בעצם המשפחה שלי שונה מאנשים שהגיעו מסוריה ללבנון, כלומר ברחו מסוריה ללבנון, וכשהם רצו לצאת, הם לא קיבלו אזרחות לבנונית, כן? כשרצו לצאת מלבנון, כאילו להגר או לנסוע לאיזשהו מקום, זה יצאו עם לספסה, לא עם דרכון. מעבר כזה. שעון מעבר. יש לי את הדרכון ותעודת זהות לבנונית, יש לי אותה. למה? כי נולדת בלבנון. כי נולדתי בלבנון, אמא שלי גם היה לה תעודת זהות לבנונית ודרכון לבנוני. נולדת לאבא מבוגר. כן. מה זה אומר לגדול בביירות, ילד יחיד לאבא מבוגר? היה ביניכם חיבור רגשי? היה חיבור, אבל לא קרוב מאוד. אמרתי לך, החינוך שהיה שונה עם הילדים. הם תמיד שמרו מרחק. אני רוצה להגיד לך, היום, כאילו בתקופה שלנו, היום ההורים רוצים להיות חברים של הילדים ולא לחנך אותם. זאת אומרת, לא רוצה לחנך אותם כאילו. זה שונה, החינוך היה שונה לגמרי אצלנו. מה אתה זוכר מגיל הילדות שקשור במשמעות של להיות ילד יהודי בלבנון, בביירות, בקהילה שלך? גדלת במשפחה שהיית מגדיר אותה מסורתית, דתית? האמת, בלבנון, לפי מה שאני זוכר, המשפחות היו מאוד מסורתיות. זאת אומרת, היו מסורתיות. איך שאני מספר לך, כאילו, הם ידעו, זאת אומרת, רוב הקהילה ידעה את המסורת. התחלנו להגיד עליי בתור ילד בבן יחיד, וגם כאילו לגדול במקום בלבנון, שארץ הערבייה וכל הדברים האלה, אז הדאגה שלהם הייתה מאוד... ערב שבת. אצלכם בבית. רגיל. שלושתכם? שלושתנו, כן. דודים, אחים? דודים, כמובן, היו דודים, היו אחים של אמא שלי, שתי אחיות ואח. וההורים היו לה לאמא שלך? סבא וסבתא? סבתא וסבתא. אני הכרתי את סבא וסבתא מצד אמא שלי, הכרתי אותם. את סבא שלי, כאילו, אני לא זוכר אותו בדיוק, זוכר כאילו, את ההופעה שלו, אני זוכר, אבל לא הספקתי כאילו יש לך איזה דמות? לא, יש לי איזה דמות, כן. סבתא שלי מצד אמא שלי, הכרתי אותה, אבל גם כן, לא הספקתי כאילו לשבת איתם, לדבר איתם. תגיד, סבתא שלך מצד אמא שלך, אמא של אמא שלך. כן. כי הלבוש שלה היה לבוש יהודי עם כיסוי ראש? לא, אני לא זוכר כיסוי ראש של אנשים, אני באמת לא זוכר את זה. הקהילה הייתה מאוד מסורתית. למעשה הם ידעו את התפילות, את המסורת, את החגים, את הכל. זאת אומרת, כשעשו את החגים ואת המסורת וכל זה, הם עשו את זה על בוריין. מצד אחד, היו הולכים ביום שבת או בחגים, היו הולכים לבית כנסת להתפלל וחוזרים הביתה ועושים קידוש וכל מיני דברים, אבל מצד שני, מי שלא שמר, כאילו הדתיים, כלומר ששמרו ולא עשו דברים אחרים, כאילו אחרי הקידוש, כמו שהאורתודוקסים, מה שנקרא, כאילו, השאר, למרות המסורת, למרות זה, היו הולכים לים, למשל, בשבתות. זה בעצם היה הרוב, נכון? הרוב, כן. רוב הקהילה הייתה מסורתית, לא דתית. לא, זאת אומרת, כשאני מסביר לך מה זה דתי, למשל, כלומר, כשרצו לאכול משהו מהשוק, למשל, גבינות וכל הדברים האלה, הם עשו בבית גבינות.
לא אכלו מהשוק גבינות. ויש הרבה גבינות במטבח. ודאי, כן. כנראה גם לא אכלו אולי עוגיות. אני באמת לא התערתי איתם הרבה עם הדתיים, אבל אנחנו יודעים שהקהילה הייתה מאוד מסורתית, ידעה את המסורת כמו שמספר לך, מצד אחד הולכים לבית כנסת ואחר כך הולכים לים או לסרט במוצאי שבת, לפני שיוצאת השבת גם כן. בבית שלכם. רגיל. ערב שבת אתה אומר, אתה הולך עם אבא לבית כנסת? אני הייתי הולך לאבא שלי לבית כנסת. ואז חוזרים, אתה, אבא ואמא עושים ארוחת ערב? ארוחת ערב, כן, ארוחת ערב, רגילה, רגיל, הכל. עכשיו, מאחר והיינו 3 לבד, בחגים היינו מצטרפים למשפחה. היינו עושים, בחוץ לארץ הרי עושים 2 לילות של פסח, של סוכות, של שבועות, אז פעם היינו מצטרפים אצל משפחה של אמא שלי בליל הסדר, ופעם ליל השני אנחנו מצטרפים למשפחה של אבא שלי בליל הסדר. אז לאבא שלך גם היה משפחה כן, היה לו משפחה, כן. אחים אחים לא, היה לו אח שנפטר, היו לו ילדים של אחיינים שלו, היו, אבל הם לא היו, זאת אומרת, הם היו מאוד מבוגרים. כשאני נולדתי, הם היו כבר בני 30 ומעלה. זאת אומרת, גם לא היה לך בני דודים בגיל שלך? לא, היה לי בן דוד, היו, כן, היו, אבל חלקם היו גדולים יותר ממני, כי אני נולדתי יותר מאוחר, וחלק... אז אם אתה צריך לתאר את הילדות שלך, ילדות רגילה, שאני הייתי הולך לבית ספר, חוזר לבית, השתתפתי למעשה במה שנקרא הצופים. היו שתי קבוצות של צופים, של מבוגרים, של ילדים קטנים. אז הגדולים קראו להם הצופים, מה שנקרא הסקוט, והקטנים לופטו. לופטו זה הילדים של הזאב, מה שנקרא. מה זה אומר? אנחנו יותר קטנים בצופים, מה שנקרא. קראו לילדים בצופים לופטו. וכשבעצם מה עושים בצופים? יש איזה אוריינטציה? כל מיני פעילויות ספורטיביות, כל מיני טיולים. גם כמובן הייתי נוסע לטיולים, נסענו להרים, לראות שלגים. עם מי נוסעים? חברים? לא, נוסעים עם המורים, כמובן, עם החברים והמורה, הוא מלווה אותנו, זאת אומרת, הם מלווים כמובן. איזה עוד חגים, למשל, אתה זוכר בצורה משמעותית מהחיים שלך שם? אם אני חושב על חנוכה, על סוכות... חנוכה, היינו מדליקים בחנוכה, ודאי, כל החגים היינו עושים, בפורים היה, למשל בחנוכה היינו מדליקים את הנרות, לא בדיוק בחנוכיה, אלא בצורה עגולה כזאת, עם כוסות היינו מדליקים את החנוכיות, ככה בבית שלי כאילו, לא היה לנו חנוכיה, ובפורים היה מה שנקרא, מסביב לבית ספר, הרי הבית ספר בתלמוד תורה הוא היה על גובה, כלומר למטה היו רק העמודים והחצר. מה זאת אומרת, אתה הלכת לתלמוד? היו שני בתי ספר, כן. 3 למעשה, אחד של החלבים שיותר דתי, תלמוד תורה היה תלמוד תורה של היסודי שם, מה שנקרא, ואליאנס היה... אתה היית באליאנס או בתלמוד? התחלתי בתלמוד תורה. יש כאלה שהתחילו באליאנס, אלה שלא רצו כאילו, מה שנקרא עם הדת. למרות זאת, למדו תנ"ך, למדו עברית וכל הדברים האלה, אבל היה שונה, זאת אומרת, נושא התפילה וכל הדברים האלה, היינו עושים את זה בתלמוד תורה. אז אתה מגיל קטן היית בתלמוד תורה? בתלמוד תורה. מאיזה גיל? מגן. שזה מה, כמו חדר כזה? לא, כיתה רגילה, רק לקראת הערב, אנחנו מתפללים מנחה וערבית, מה שנקרא, בערב היינו מתכנסים. בית ספר היה לו מסדרון גדול, כלומר מהצדדים הכיתות, וההול היה, זאת אומרת המסדרון הוא היה ענק, אז היינו עומדים שם במסדרון לקראת הערב, מתפללים מנחה בעמידה, וגם ערבית, ואחר כך הולכים הביתה. שזה שונה מהבית שאתה גדל בו, כי בבית שלך לא מתפללים מנחה. אבל לא, אני מסביר לך, הקהילה הזאת היא ידעה מה זה, כאילו לא חייבים לשים כיפה, לא חייבים כיפה. כי
אני אומר, אבא שלך הרי לא התפלל כל יום. לא, כל יום להניח תפילין לא ראיתי אותו שהוא מתפלל. אבל כשהוא נפטר, אני התחלתי להניח תפילין, כשעשיתי את ה... בן 13. 12, 13, אז זרזו את זה, עשו לי בר מצווה, כאילו אחר כך. הוא לא הספיק להיות לא הספיק, לא ירד. אני קמתי בבוקר להגיד קדיש כשהוא נפטר. מה קרה שהוא נפטר? הוא היה חולה סכרת, כמובן, והוא מבוגר, גם מבוגר, הוא לא ראה בעיניים שלו, הוא היה לו, כאילו, היה לו צלליות. הייתי צריך ללכת איתו יד ביד בשביל לעזור לו. אני לא, כאילו, לא הייתי ער למה שקרה לו עם העיניים וכל הדברים האלה, באמת, לא הייתי ער לגמרי בנושא הזה. אני, כלומר, יותר מאוחר, כאילו הבנתי שהוא לא רואה, ואז הייתי צריך בגיל 12, לפני שהוא נפטר בשנה, משהו כזה, אז הייתי הולך איתו יד ביד בשביל להדריך אותו. הוא היה ממש חולה. היה ממש חולה. הוא נפל ביום אחד, והוא שכב שבועיים, וזהו, ונפטר. ואז מה אתה זוכר מהטקס, מהלוויה שלו? עשינו לו טקס הלוויה, אני למעשה לקחו אותי יחד עם, אצלנו כשעושים הלוויה, לוקחים את הנפטר לבית הכנסת, לכיוון בית הכנסת, ומספידים אותו. תראה, אנחנו לא היינו כאילו מן העשירים, היינו כאילו לא, לא היינו אמצעים, אנחנו כאילו, אבא שלי, למרות שכאילו הוא עבד וכל הדברים האלה, האמצעים שלו היו דלים מאוד. האמצעים שלנו היו דלים מאוד. עבד פעם, לפי מה שזכור, לפי מה שסיפרו לי, הוא עבד, עשה גבינות, כאילו בחנות מסוימת הוא עשה גבינות, אחר כך הוא התחיל להסתובב עם חבילה ומוכר בדים. היה נוסע ברכבת, בטרמוי, ברכבת הקלה, מה שנקרא, הרכבת, כמו המטרו, אבל הוא מעל הקרקע, היה נוסע לשכונות המערביות, לשכונות המזרחיות גם כן, ומוכר להם בדים. אז מדי פעם אני הצטרפתי אליו, והייתי עולה איתו בזה, ומדריך אותו ביד. האמצעים שלנו היו דלים מאוד, זאת אומרת, כמשפחה אנחנו היינו באמת באמצעים דלים מאוד, הקהילה עזרה לנו, הקהילה עזרה. אז כשאתה אומר הקהילה, מי זה הקהילה? היה רב שהוביל את זה? הקהילה זה הפרנסים, הקהילה תמיד יש פרנסים ויש מישהו שמוביל את העניין הזה. אתה זוכר מי הוא היה? זוכר שהוא בא ל... אני האמת לא זוכר, זאת אומרת, השמות לא זכור לי. התחלת להגיד שהתחיל המסע של הלוויה ומספידים. כן, מספידים, ואחר כך נוסעים לכיוון בית העלמין, בית החיים, שם הוא רחוק יותר. אז נוסעים, אני זוכר ששמו אותי בסככה, לא נתנו לי להתקרב לקבר. כי אמרו, הוא קטן מדי שלא... לא רק בגלל שהוא קטן, לא יודע, יש הלכה בדת היהודית שבנים לא הולכים אחרי האבא. יש הלכה, כנראה, לפי מה שעכשיו אני מבין את כל הדברים האלה, אז יש הלכה שהילדים לא הולכים בהלוויה של אבא, הבנים הכוונה. לא הולכים לבית החיים, נשארים בבית כמובן, ומי שמטפל בגופה, זה חברה קדישה. לא, גם אמא לא הלכה, גם נשים לא הולכות. גם נשים לא הולכות. אז בעצם מעמד הקבורה לא אתה ולא אמא, לא, זה שונה, פה שונה משום מה, כי הם לא מכירים את ההלכות, לא מכירים את המסורת. מי שלא מכיר כמובן את הדברים האלה, אז נשים לא הלכו להלוויה. ואני גם כן, כמובן, בתור בן שלו, אז לא הלכתי, בגלל, מי שהכיר את ההלכות, אני בתור ילד לא הכרתי את זה, למרות שהתפללתי בכל הדברים האלה, לא התערעתי בנושא ההלכה, בנושא לימוד תורה. אמרו לך, אתה צריך להתחיל להגיד קדיש. כן. הייתי מתעורר בבוקר, היה מי שמעיר אותנו, אני גרתי זאת אומרת, בקומה, בבית קרקע, אבל גרתי בחדר. זאת אומרת, אני והמשפחה שלי גרנו בחדר. היו בתים כאילו מחולקים לחדרים,
וכל משפחה לקחה חדר אחד או שניים לפי הגודל של המשפחה. אנחנו, בגלל שהיינו 3 אנשים, לקחנו רק חדר ובסחירות כמובן, הכל בסחירות. יש כאלה שיהודים שהיה להם בתים בקנייה כמובן שלהם. אתה ואמא, ואתה קם כל בוקר להתפלל, כן. אני קם כל בוקר להתפלל. במשך מה, שנה שלמה? שנה שלמה, כן. אחר כך הייתי מצטרף מדי פעם, קם להתפלל, כמו בסליחות צריכים לקום, אז הייתי קם בסליחות להתפלל. זה היה בשנת 67, בדיוק במלחמת 6 הימים. אז היינו צריכים לקום גם כן להתפלל, והרובע הוא כמעט ריק, כאילו שומם. למה? היו, בגלל המלחמה, אז היהודים כאילו כמה שפחות היו קמים מהר מאוד, הולכים להתפלל. היה מישהו ששמר עלינו, הז'נדרמריה שמרה על הבית כנסת שם במלחמת 6 הימים. בתקופה הזאת של 6 הימים היה מתח גדול? היה מתח, כן, היה מתח, כן. ואחרי המלחמה? אחרי המלחמה, אנחנו גם בשנת 68, ביולי 68, עלינו לארץ. זאת אומרת, אחרי המלחמה כנראה הקהילה, הפרנסים, כאילו, הקהילה כנראה בסוכנות היהודית, לפי מה שאני כאילו מבין כשגדלתי, כי אנחנו כשעלינו לארץ לא שילמנו עבור הכרטיס וכל הדברים האלה. אבל הסוכנות הבינו כנראה הסוכנות והקהילה והפרנסים הבינו שצריך להעלות את היהודים אחרי מלחמת 6 הימים, לעלות לארץ. אז בעצם עליתם אתה ואמא? אני ואמא שלי. משפחה רחבה או? לא, אני ואמא שלי, ואחרי זה עלו המשפחה. מה יצא בינך לבין אמא זה שנשארתם שליחים? כלום, שום דבר מיוחד, שום דבר מיוחד. לא, שום דבר מיוחד. לא, באמת שום דבר מיוחד. זאת אומרת, היום אני לא... גם היא, כאילו, לא היה, כאילו, הקשר הוא לא היה, זה לא כמו היום הילדים שונים בגלל שההורים מאפשרים את הדבר הזה, כאילו, לשאול שאלות. אני אישית הייתי מופנם כזה, אז הייתי... אתה היית מופנם, אבל יש לך אמא שהתאלמנה והיא גם לא צעירה. ונשארתם שניכם לבד, לא התנהלה לה שיחה ביניכם? לא, כמעט ולא. זה האבסורד. זה האבסורד זאת אומרת, בגלל המופנמות שלי, בגלל החינוך הקפדני כזה, זאת אומרת, כמעט ולא... משהו אחר. הקרבה הייתה קצת... אבא הלך והידרדר. כן. הוא דיבר איתך לפני מותו? הוא ידע שהוא הולך לסלוף חייו? לא, הוא שכב וזהו. לא הייתה שיחת... לא הייתה שיחה, לא, שיחה ממש לא היה, באמת לא היה. הוא שכב, אני זוכר כאילו אולי בסביבות 2 שבועות, ואחר כך הוא נפטר. זאת אומרת, אתה לא יכול לדעת למעשה מה כאב לו וכל הדברים האלה, באמת לא... הרחוק היה קצת... הגעתם בגיל 14? הגענו לפה ועלינו לארץ בדרך טורקיה, מה שנקרא, עם דרכונים, עם תעודת זהות והכל. הגענו לבן גוריון, מה שנקרא היום לוד. פעם קראו לזה לוד שמה. ומשרד העלייה כנראה דאג לנו לקבל דירה ברמת אליהו בראשון לציון. הגענו לשם, אני האמת כשקמתי בבוקר כנראה או בלילה אפילו ראיתי את מה שיש מסביב, הכל חול וזה, והתחלתי לבכות. למה? לאן הגענו? כי מה היה לך את ביירות היפה? למרות האמצעים הדלים וכל הדברים האלה, בביירות היה הכל. זאת אומרת, בכלל הסביבה הייתה, כלומר, כאילו, הבניינים והחברים וכל הדברים האלה. אני חושב שאתה מספר סיפור נורא קשה של ילד יחיד שאבא שלו נפטר ואתה מאוד מוחזק. כן, כן. וכשאתה מגיע ורואה את החולות של ראשון, אז אתה בוכה. כן, התחלתי לבכות, באמת התחלתי לבכות. לאן הגענו? כי אתה יודע, גם המשפחה לא הייתה איתנו גם כן. זאת אומרת, משפחה שהם עדיין חלק נשארו בלבנון.
חלק באו לפה, אבל הם היו מרוחקים. למעשה, אני בין ראשון לציון לבת ים, לא היה קשר ישיר כמו היום על כביש החוף, שאתה יכול לנסוע לאורך החוף ולהגיע לבת ים, מראשון לבת ים. ב5 דקות אתה כבר שם היינו צריכים לעלות על אוטובוס, להגיע לתחנה מרכזית תל אביב, מתחנה מרכזית לנסוע לבת ים, זה היה שונה לגמרי. ואיך אמא שלך, איך היה לה פה? היא למעשה עלתה כשהייתה חולה, היה לה צהבת. ואז מה קרה? כשאתה שואל אותי על איך אנחנו הסתדרנו כשאבא שלי נפטר, לפי הסיפורים של המשפחה שלי, אני לא יודע בדיוק אם זה אמת או לא אמת, הרב של הקהילה פנה אליה על מנת שהיא תתפרנס, אז הוא ביקש ממנה לרחוץ מתים. כנראה ביקש ממנה... מי זה היה הרב? היה חכם שחוד שרם. אתה יודע, דרך אגב, הבן שלו היה במחתרת היהודית, שלמה שרם. זה אתה תשמע על זה. עם אבא של עמית, איך קוראים לו? סגל. שחוד שרם זה הרב? שחוד שרם כנראה... הוא עלה איתכם בעלייה שלו? לא, הוא נסע לברזיל. כנראה, אני אספר לך שאחר כך שהשתחררתי, נסעתי לברזיל, ואז אני... אז אמא אחרי שאבא נפטר... כנראה פנו אליה... מתות? כן, טהרת מתים, כן. מתות כמובן, מבחינה. ואז כנראה היא נבהלה, ואז היא קיבלה צהבת. יש מקרה כזה של צהבת, של בהלה, מה שנקרא. אז היא נבהלה וקיבלה צהבת. עכשיו, אני אישית דיברתי, אמרתי לה, פה אני יכול להגיד לך שבאמת פעם ראשונה שאני פונה אליה, כאילו, ואמרו לה, תלכי, תטפלי בעצמך עם עשבים, ומי שידע לטפל בצהבת עם עשבים מסוימים, הייתה קהילה שיעית כנראה, או השיעית, או מוסלמית, לא יודע, אבל אני חושב שהשיעית. ואמרתי לה, תלכי לאחת מהלקוחות של אבא שלי, תגידי לה שתטפל בך בזה, בעשבים, על מנת שתלך הצהבת. והיא לא הספיקה. לא רצתה, חלק מהזמן היא לא רצתה ללכת, וחלק מהזמן היא לא הספיקה, ואז עלינו לארץ. וזה פה כנראה השפיע עליה מאוד, וזה הידרדרה. אני באיזשהו שלב, יום אחד, היא הייתה באמת מאוד צהובה בצבע הזה, כמעט, ממש בצבע הזה, כל הגוף שלה, אני הלבשתי אותה, היה לה צבע כזה, ולקחתי אותה לבית חולים, לאסף הרופא, סרפנד, לא אסף הרופא, וזהו, שם אני לא ראיתי אותה יותר. באיזה שנה זה היה? באותו 3 חודשים אחרי שעלינו לארץ, 68, בנובמבר 68. אנחנו הגענו... קיבלת את שני ההורים שלך בשנתיים פחות. כן. בגיל 15 אתה לבד. בגיל 15 אני לבד. עכשיו, לפני שנפטרה, אני לקחתי אותה לזה, אבל לפני שלקחתי אותה לבית חולים, סידרו לי להיכנס דרך עליית הנוער לפנימיה חקלאית פה בצפון, בכפר חסידים, כפר הנוער הדתי. כי היו שתי הילדות של אחיינית שלי, בת דודה שלי, מה שנקרא. הילדות של הבת דודה שלי, הם גם כן הלכו לשם לפנימייה. מוטלה וחנוש. סליחה? מוטלה וחנוש היו אז? לא, מוטלה, לא. מוטלה, כן, אתה מתכוון למנהל שם בכפר הנוער הדתי? לא, היה אויגן. היה חבר של בורג, אברהם בורג. הם הקימו אותה, זה אלה שעלו מגרמניה עם הנאצים וכל הדברים, הם הקימו את הכפר, היה אברהם מיכאלי. עברת לפנימייה? עברתי לפנימייה והתחלתי שם בכיתה ח'. ואז אמא שלי, ואז לפני שהלכתי באופן קבוע לפנימייה, לבית ספר, השפזתי אותה בבית חולים באסף הרופא. וזהו, ואחר כך יום אחד בא בן דודה שלי, אומר לי בוא איתי הביתה, כן, היא נפטרה ואנחנו הולכים להלוויה וזה, וגמרתי את ההלוויה, חזרתי לפנימיה, ישבתי שם 7. בפנימיה? בפנימיה.
כי בעצם לא היה מי ש... לא, היו, אבל כאילו, בדודה שלי הייתה פה, ודודה שלי הייתה פה, אבל גם כן העניינים של... יש מין חמימות בקרב קהילות מסוימות, יש חמימות ודאגה למשפחה, פה קצת, למרות קצת חמימות וזה, אז... בסופו של דבר היית לבד. היה ריחוק. היית לבד. הייתי לבד. מה חשבת? לא יודע, אני בן אדם... עכשיו ילד בן 15 שלפני שנה וחצי אבא שלו נפטר, עלה עם אמא שלו לישראל ועכשיו גם היא לא נמצאת. אני האמת, למרות, זאת אומרת, אני מופנם וכל הדברים האלה, אבל אני יודע לשמור על עצמי כאילו. זאת אומרת, לא ישבתי וכוננתי. לא ישבתי וכוננתי, המשכתי את החיים איך שהם. המשכת ואז המשכת בחיים. ככה, זה אני. כן, ואז בעצם סיימת את התיכון סיימתי את התיכון ב-73 שמה, והתגייסתי לצבא. לאן? למודיעין. התגייסת בעצם בשנת 73. 73? יולי 73 אני התגייסתי, הגעתי לצבא ועשיתי טירונות יחד עם החבר'ה של המודיעין, והגעתי לבסיס של המודיעין. דיברת ערבית מן הסתם? ודאי, ודאי. בגלל הערבית היינו, במלחמת יום כיפור תפסה אותנו בשדה כאילו. אני הייתי עם עוד אנשים בטירונות, אז תפסה אותנו בשדה, ואחרי שגמרנו מהטירונות, לקחו אותנו לבהד של המודיעין, מה שנקרא, והתחלנו בקורס של ערבית, מה שזה. עכשיו, מאחר ואנחנו היינו יודעים ערבית, היינו 4 אנשים, 4 צעירים, אז אמרו, יעשו לנו קורס מזורז, מה שהם דורשים מאיתנו, איזה עבודה שאנחנו אמורים לעשות אותה, כן? עשו לנו קורס מזורז של 3 חודשים, בדרך כלל הקורס הוא חצי שנה וכל זה, 2-3 חודשים, ועלינו לכיוון צפת, הבסיס הצפוני של המודיעין, ושם... ואחר כך אתה משתחרר, אני מניח, היית בצבא. כן, האמת, אני בגלל שהייתי בן יחיד ובודד בארץ, כאילו אין לי לא אחיות ולא אף אחד, ובודד בארץ, אז החבר'ה דרבנו אותי, אומרים, לך תשתחרר, ותתחיל להתפרנס, תבקש קיצור שירות. ביקשתי קיצור שירות, והשליש הראשי אישר לי 1.5 שנה, ויצאתי לעבוד. עכשיו, ביקשו מאוד ממני להישאר בקבע, ואני האמת לא רציתי. לא היה לי נוח קצת בצבא. אנחנו שונים, בלבנון, זה שונים כאילו בהתנהגות, אז... מבחינת מנטליות? מנטליות שונה. למרות שבפנימייה רקדתי ריקודי עם וכל הדברים האלה, זה... אהבתי מאוד ריקודי עם שם בפנימייה. אז ביקשתי לקצר לי את השירות, קיצרו לי את השירות ל1.5 שנה, ויצאתי לעבוד. מאוד מאוד רצו, באמת התחננו לפניי שאני אשאר בקבע, אבל לא רצו. אז חזרתי לפנימיה, עבדתי בתור רפתן, כי כשהייתי בבית ספר, אז הייתי רפתן ועשיתי בגרות ברפת, ואז התחלתי לעבוד בתור רפתן. כנראה הם לא מצא חן בעיניהם, כאילו האחראי של הרפת שהייתי צריך להחליף אותו, לא מצא חן בעיניו, כאילו שאני בתור צעיר לא צמוד לרפת. הוא רוצה שמישהו שיהיה צמוד לראות מחלות, לידה וכל הדברים. אתה נוסע לברזיל בעצם. לא. עשיתי דרכון, חשבתי להגר לארצות הברית, עשיתי דרכון וזה, בסוף אמרתי לא, זאת אומרת, הזמן לקח אותי לדברים אחרים, כלומר, אחרי שגמרתי מהפנימיה, הלכתי לעבוד באיזה מפעל פה בצפון, עבדתי 3 חודשים, ויום אחד אני רואה את המפקדים שלי בצבא, אז שאלו אותי, אלברט, אתה רוצה לחזור? אמרתי להם, טוב, אין בעיה, אני אחזר. וחזרתי, הייתי בקבע, למעשה עד 2003. וואו, כמה שנים
כמעט 30 שנה. 28 שנים בקבע במודיעין. אותה עבודה, ירדתי להדרכות. עשינו עבודה במודיעין. אז כמובן שגם הייתי בהדרכות להדריך אנשים אחרים ללמוד ערבית כמו שצריך, כלומר לשפר להם את שפת הערבית. מתי התעצבה התפיסה הדתית? היום אתה חובש כיפה סרוגה, זה לא הבית שגדלת בו, זה לא... לא, האמת זה אחרי שהשתחררתי, למרות שמדי פעם התפללתי, אבל הייתי הולך לטייל עם הילדים. האמת יש לי 5 ילדים, 4 בנות ובן אחד. 3 הראשונים כאילו טיילתי איתם והם לא שומרים כאילו בכלל, לא שומרים בכלל. אשתך איך הכרת? בן דודה שלי, הוא הכיר לי אותה, היא עבדה עם בן דודה שלי מצד אבא שלי, מקריית אתא, עבדה איתו בשקם, אז הוא הכיר לי אותה. היא לא ילידת הארץ? לא, היא ילידת מרוקו, היא באה בגיל כמה? 59, לא, כן, 4 שנים, הייתה בגיל 4 שנים, היא הגיעה לפה. אז הבית שלכם זה בית מרוקאי, לבנוני, איך... לא, כמעט מרוקאי. כי אתה יודע, לא היה מי שידריך אותה, ידרבן אותה לדברים שלי, ואני זרמתי, אני לא... מה נשאר בך מהזהות הלבנונית? בעצם חוץ מהזהות הערבית מודיעינית של חיל המודיעין, מה בעצם מהקהילה היהודית בלבנון, מה נשאר בך? יש לי הכל בראש שלי, אבל זה כאילו אין לי מי לחלק את החוויות האלה. יש מנגינות? כן, אני מאוד אוהב את המנגינות, אבל לצערי המנגינות הן לא חלק של התפילה, כאילו איפה שאני מתפלל. המרוקאים שונה לגמרי, הסגנון המרוקאי שונה משלנו. זאת אומרת, שונה לפעמים בהרבה דברים. כשאתה רוצה, למשל, כשאנחנו התפללנו שם, אז כל הקהל השתתף, מי שהנהיג את התפילה זה השליח ציבור, הוא הנהיג את התפילה, והקהל השתתף איתו ברגע שהוא הנעים קטע מסוים מהתפילה. כשמנעימים אותו, אז הוא התחיל בסולם מסוים, כל שבת היה לזה סולם, מקם, מה שנקרא. יש איזה ניגון שאתה זוכר מביירות? כן, כמובן. מה אתה יכול להגיד? הבעיה שלי אין את הכל, למרות ש... יש לך הכל מצוין. כן, אבל אני, בגלל זאת אומרת, אני מתרגש, אז אני לא יכול להביע את זה. ברגע שאני מתרגש... יותר נשמח, תרגש אותנו. זה קשה לי מאוד. זה באמת קשה לי. כשאני מתרגש, אז אני לא יוצא לי את זה. אם אני לבד ככה פה... אבל אם אני ככה צריך להגיד לך, לשלוף לי ניגון אחד שאתה זוכר במיוחד, פיוט, משהו שמשם, קופץ משהו? בוודאי שקופץ. מה הבאת? הבאתי איזה ספר של פיוטים ושירים וגם קידוש של יום שבת וחגים, כמובן. שיר השירים, מה שאני מספיק, כאילו מה שזכור לי כל המנגינות, זאת אומרת, כל הנעימות זכורות לי. קשה לי להוציא אותם לפועל. למשל, יש לנו פה, משהו שקשור לפסח, אתה מבין? זאת אומרת, אחד אלוהינו, מה שאנחנו אמרנו, אלוהו לא אילה אלא הוא, בשפה ערבית, من يعلم ومن يدري الله رب المجلي هذا هو واحد رب الخنانة الله لا إله إلا هو من يعلم ومن يدري هو رب المجلي. זה מהבית? זה מהבית, זה בליל הסדר, אחד אלוהינו. כלומר, אנחנו אומרים את זה בצורה, כמו בערבית, כן? אנחנו אומרים את זה. כשאתה אומר, הדה הן תנן מוסא ואהרון, לא 2 לוחות הברית, תנן מוסא ואהרון. אתה מבין? אז זהו, אז עוד פעם חוזרים, אלוהו לא אילה אלא הוא, הוא אחד והוא יחיד. מי יודע ומי יודע, כאילו, הוא הנשגב, הרב אל-מוג'לי, הוא הנשגב.
זה משהו שאתה זוכר ששרו עם סבא שלך? לא, בליל הסדר, כשאנחנו היינו הולכים לליל הסדר עם המשפחה, אז זה מה ששרנו אחד אלוהינו בסוף. אפילו את אבא אתה זוכר שר את זה? או שזה... לא, זה לא זכור לי. זה לא זכור לי. מי כן? הבני דודים שלי. וכל ההגדה היינו אומרים אותה כאילו... זה משהו שחשוב לך שידעו, שיזכרו, אתה ניסית ללמד? חשוב לי, אין לי את היכולת ללמד בגלל הקול שלי. לא, אני מת, זאת אומרת, אני מאוד מאוד רוצה, אני חפץ לעשות את הדברים האלה, ואין לי את היכולת מבחינה קולית לעשות את הדבר הזה. יש משהו שלמדנו זה שיש לך את היכולת הקולית. כן, אבל לא, למרות זאת, אין לי, זה... כמו למשל הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל הפורקן ועל הגיבורות ועל התשועות ועל הנפלאות ועל הנחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ככה, אתה מבין, יש... זה המנגינה מלבנון? מלבנון. תעשה לך קלטת. אתה יודע כמה... אתה בקשר עם מישהו מה... יש מישהו שאני למעשה ב4 שנים האחרונות, כלומר גיליתי מצרי אחד שהוא מתפלל בצד המזרחי של עכו. בצד המזרחי, ואני הולך איתו בחגים. אני הולך איתו בחגים כי בערך זה דומה לנו. מה אתה מרגיש מסיום שפספסת עם אבא שלך? לדעת, זאת אומרת, מה ההיסטוריה שלו, זאת אומרת, מתי הוא נולד, מתי זה... אני פשוט לא יודע את המנהגים שלו, כלומר, לא יודע, הייתי הולך איתו לבית כנסת, אבל דבר אחר לא, כלומר, גם, לא דיברנו, האמת לא דיברנו, אין דיבור ככה. אז אם אתה צריך לקחת את כל זה, מה שאמרנו, מה חשוב לך, כשאתה חושב על הילדים שלך ועל הנכדים שלך, אולי על הנינים שלך, מה הדבר הכי חשוב שהיית רוצה להעביר להם? את המסורת היהודית, זאת אומרת, שלנו, שלא מכירים אותה. לא מכירים אותה כי לא לקחתי אותם, חלק מהזמן לא לקחתי אותם כי אני לא שמרתי גם כן, לא הלכתי. מצד שני גם הנוסח המרוקאי לא אהבתי אותו ולא רציתי שהם יתרגלו לתפילות שלהם או משהו כזה. זאת אומרת, לנעימות שלהם. ממש הדחקתי את זה, כי זה שונה לא יודע, מרחק גדול השוני בנעימות שלנו, בתפילות שלנו וכל הדברים האלה. טוב, אז א', לפי דעתי יש לך משימה מאוד מאוד ברורה, ואני מאחל לך עוד הרבה שנים. אני שמח שברמת הנשיא או ברמת חולון, שם הם לפחות שמרו את המסורת. מישהו שהקים את הבית כנסת שם, ואז הוא שמר על המסורת שם, כי כל הקהילה הייתה שם באזור. אני התרחקתי מהקהילה, לא יודע.